מושג. יותר כסף, יותר איכות ופחות כסף. זה הכל. זה בן אדם רואים לשמוע איך הוא חוסך. המילה חיסכון יש לה משמעות מאוד מאוד גדולה אצל רוב בני אדם, יותר מאשר לעשות כסף. בן אדם שיודע שהוא יכול לחסוך, זה אומר לו גם שדפקו אותו. והבן הכי לא שדופקים אותו. אוקיי? זה ערך הרבה יותר חשוב לו שלא דופקים אותו מאשר לעשות כסף. תתחיל מאיפה שהוא לא רוצה להיות, הוא לא רוצה שידפקו אותו, בוא תראה איך אני אומר לך שלא דופקים אותך, בוא תראה איך אתה חוסך כסף. אוקיי? זו מילה מאוד מאוד חשובה, חיסכון. תנסו לשים אותה בז'רגון שלכם, של המילים, בוא נראה איך אתה חוסך. בתת מודע קוראים הרבה דברים שאתה אומר למישהו שאתה חוסך כסף. אוקיי? לא דופקים אותי. אפשר לעשות, כי בסופו של דבר זה מחירה. איך לא נציג את זה, איך שלא מפתח את השיחה ונגיע לזה בסוף השיחה, זו מחירה. וכמו כל מחירה, דבר ראשון צריך לעשות בירור צרכים. זו הדעה שלי, תקן אותי אם אני טועה, או אם אתה חושב אחרת, אבל... ואז מקצת בירור צרכים אני יכולה להבין מה חשוב ללקוח. למה הוא מאכיל במה שהוא מאכיל היום? כי זה נחשב אם זה נתפס מבחינתו סופר איכותי, או בגלל שזה הכי זול שהוא מצא. ואז לדעת איך להציג לו את המוצר שלך, אם ללכת על הפן של האיכות, שמע, אני נותן לך פה מוצר עם 35-40% אוף וכו' וכו', או לחילופין, בוא תראה אפשרות שהמוצר הזה יצא לך הרבה יותר זול. רגע, זה בסדר ברמה הזאת, אבל זה כבר שיחה שמתפתחת קדימה. אנחנו, עוד פעם, ברגע שאני לא חושב שאני מוכר, אבל נותן ערך, וזה מה שאני חושב. תחשבו, כל מה שתחשבו שאתם עושים, זה מה שאתם עושים. אם אתם חושבים שאתם מוכרים, אתם מוכרים. אני לא חושב, אני חושב שאני נותן ערך לבן אדם אחר. אני מפיץ בשורה. וזה מה שאני באמת מאמין בו. אני באמת מאמין בו. אם אני לא יאמין ואני חושב שאני מוכר, יהיה לי יותר קשה, אני בטוח. אני לא מרגיש שאני מוכר, אני מרגיש שאני נותן ערך ועוזר לאנשים. משם אני בא. ולא מעניין אותי, מי שירצה לקחת את העזרה שלי ייקח, מי שלא רוצה לקחת את העזרה שלי שלא ייקח. אני עוזר, זה תפקידי בעולם, לעזור. אני מאמין בזה, אני לא רק אומר לעצמי סיפורים, אני מאמין בזה בצורה אמיתית ביותר. ולכן המסר עובר בצורה הרבה יותר פשוטה. תאמיני בזה, כי זה מה שאתם עושים. אני עוזר, אתה רוצה, תיקח, אתה לא רוצה. אני לא נותן בכוח עזרה למי שלא רוצה, אבל אני עזרתי. לא מכרתי, עזרתי. נכון שבסוף של העזרה שלי יש מחירה, אבל זה ממש בכמה אחוזים מבטא את כל הרצון שלי לנתינה ולעזרה. נכון, יש מחירה שם, אבל היא ממש משנית. היא ממש משנית. וקל לי גם ככה לקבל כשמישהו אומר לי, לא, עזוב, לא מעניין אותי, הכי טוב. כן, אני באתי לעזור, אתה לא רצית. טוב. זה בסדר, אין בעיה. מה קורה פה? אני יוצא? האחוזים שלי טובים מאוד. שווה לכם להקשיב, כי האחוזים שלי טובים מאוד מבחינת הסגירה, זה עובד לי. אז שווה, גם אם אתם חושבים שלא, לנסות. אנחנו תדעו, אולי זה יצליח. דיברנו על זה, על עצות חינם לפני שאתם מציעים משהו, לדבר על נושאים כלליים, איפה שיש לכם מה להגיד, פשוט תתנו נתינה. אנשים מרגישים שאתם באמת, שם בשבילהם מרגישים. זה לא רק תדרים של כן, או לא, או זה, ואדם יודע שאתה לא מקשיב לו. כשאתה מקשיב לו, הוא מרגיש אותך, הוא יודע את זה. גם אם זה לא עובד במדל, זה עובד בתדר. והתדר הרבה יותר חשוב מהמדל. נסו לגרום כך שהלקוחות יראו בכם יותר שותפים מאשר ספקים. אוקיי? יותר שותפים מאשר ספקים, זה מתחבר לכל מה שדיברתי עליו. אבל תרגישו ככה באמת, כי זה מה שאתם. אני לא אומר לכם, אני לא יכול לומר לכם, תרגישו ככה באמת, והנה מעכשיו, מג'יק, אתם עכשיו מרגישים ככה באמת. זה תהליך. אוקיי? זה תהליך שבאמת תבינו שזה מה שאתם עושים. אתם באמת עוזרים, אתם מקשיבים בשורה, וזה בסדר גמור. אתם שותפים לעזרה שלו. מה שותף? שותף אחד עם השני, עוזרים אחד לשני וצומחים. אז זה מה שאתם עוזרים. עכשיו, אנחנו נעבור לנושא של שלושת מרכיבי העברת מסר ואחוז חשיבותם. אוקיי? בהעברת מסר יש שלושה מרכיבים מרכזיים. ואיך אתם עוברים את הדברים? כי אפשר להגיד את הדברים בצורה שקטה כזאת, שככה מושכת לפחות. נותן איזשהו תדר מסוים לחדר והיא בסדר. כלומר, מישהו שקצת עומד ובטוח בעצמו וחושב שיש לו משהו לכך. אוקיי? אז בעצם, מתוך בהצלחה בהעברת מסר יש לנו 70% זה האנרגיות שיש לנו מאחורי העברת המסר, 15% טונציה בשפת גוף. אני לא אמצא את המספרים האלה, זה פשוט מחקרים שעשו מבחינת, כן, זה לא אני באתי ואמרתי יופי זה 70, זה 15, לקחתי את זה במחקרים, ותוכן זה 15%. כלומר,
לתוכן יש חשיבות, כמו שאמרת, אבל יש לו מקום מסוים. יש לו מקום מסוים, וכל הדרך שעד שמגיעים לתוכן היא הרבה יותר חשובה מאשר שמגיעים לתוכן. כשמגיעים לתוכן, עדיף שנהיה ספצים בתוכן, כמו שצריך, שנהיה מקצועיים, שנדע הכל, אבל כל הדרך הזאת, עד שהגענו לנושא הזה של התוכן, היא חשובה מאוד. ומה אנחנו מכניסים לשם, גם מבחינת הדרך שדיברנו עליה לפני רגע, וגם הנוכחות שלנו בתהליך, מה אנחנו משדרים. אוקיי? אז ראיתם שלאנרגיה יש 70%, אז אנחנו צריכים בד בבד גם לשפר את המקצועיות שלנו וגם את האנרגיה שלנו. כי מקצועיות נכון שנגיע ל-15% עדיף שנהיה שם בצורה הכי טובה ביותר, אבל הדרך של 70% היא מאוד מאוד חשובה. אז מה זה אומר לגבי? יופי, רם, אתה אומר לנו שצריך לשפר את האנרגיה, איך אתה משפר אנרגיה? יופי. האם זה אפשרי? אז כן, שינוי אנרגיה קורה רק לאחר שינוי פנימי בתוכנו, וטוב שכך. למה טוב שכך? רגע. למה טוב שכך? כי תחשבו על זה, שאם אני הייתי צריך לסמוך על הבן אדם השלישי, שהוא יחשוב עליי מה שאני רוצה שאני אחשוב, זה הרבה יותר קשה, לשכנע. אבל אם אני יודע שאם אני צריך לעבור את השינוי, והוא כבר ירגיש, זה אומר שאני לוקח אחריות על עצמי, ומה שאני אעשה כבר ישפיע על האחרים. לדעתי הקודם, כלומר, אני לא רוצה להתחיל לשכנע את הבן אדם שיחשוב עליי משהו. כל מה שאני צריך לעשות זה לדעת כלים מסוימים, לשכנע את עצמי, והשני כבר לחשוב עליי מה שאני רוצה שאני אחשוב. נראה לי הרבה טוב, דין יותר טוב. נשמע לכם דין יותר טוב? קניתי. קנית? זה, לא יודע, אם זה היה בן אחרת, זה היה נראה לי הרבה יותר מסובך. אוקיי. אז ממה בנויה האנרגיה אצלנו בהעברת מסר? אחד, באמונה שלנו. האמונה שלנו במוצר במקרה הזה, ואנחנו, רובנו הגדול פה מאמין במוצר, כוח למוצר. מההתלהבות שלנו. אוקיי, אפשר להגיד משהו בצורה אחת, ואפשר להגיד משהו בצורה אחרת, בצורה של, וואו, יש פה בשורה, ואתה מרגיש את זה, אתה מרגיש את הטונציה שלי. זה מעבר למלל, זה מעבר זה ההתלהבות שלי ממה שעכשיו גיליתי. זה הערכה עצמית שלי, אם אני חושב שאני באמת בעל ערך או לא. אם אני בעולם שיש לו ערך, ואני גם יודע להעביר ערך, מודעות, טונציה ומיומנויות תקשורתיות, אנחנו נעבור על כל אחד ואחד מהם, אז אתה יכול להמשיך. אז דיברנו על המוצר, באמת אמונה, יש לנו אמונה במוצר, או השירות שלנו בידיעה שהוא אכן בעל ערך. אנחנו, זה נושא כבר מקצועי, אבל אני אכנס קצת למקצועיות. אני גם, כשהגעתי למיינדוד, אמרתי, אוקיי, יופי, אתה אומר לי שיש לי 40%, יש לי 35%, כל אחד יכול להגיד 35, 40, ואיך אני יודע שזה נכון? אז אני הבנתי שבעצם כל משלוח שמגיע לארץ נפתח על ידי משרד, על ידי הרשויות, אני יודע בדיוק מי, ועושים התאמה בין מה שכתוב על השק לבין מה שאמרת. אם אמרת 35% ויש 34%, המשלוח לא נכנס לארץ. אם 36 ומעלה, אז אין בעיה, אתה כן נכנס לארץ. אז אוקיי, אז אני יודע שמה שכתוב זה מה שיש, כי יש מישהו שעושה בקרה על זה. התלהבות, דיברנו על זה, יש לנו רצון אז לחלוק את המידע שיש לנו ולעזור לכמה שיותר אנשים. אוקיי? אנחנו עוזרים. אני שם בא, אני בא מהקטע של לעזור, אני לא מוכר. נכון, יש שם אח מכירתי, אבל הוא נורא בצד. פה אני יוצא לכל מה שאני רוצה לתת. הערכה עצמית מתבטאת באוסף האמונות והמחשבות שיש לנו לגבי עצמנו. ככל שהמחשבות שלנו לגבי עצמנו יהיו חיוביות יותר, נוכל ליצור לעצמנו מצבים, חוויות, סביבה ומציאות טובים יותר. הרבה פעמים, למה אני תמיד אמרתי שהמכירה היא בעצם משהו צדדי? כי אם הראש שלנו, אנחנו לא יכולים לברוח מעצמנו, כן? כאילו, אנחנו נמצאים בתוך עצמנו כל הזמן. ואם אני מנסה לעבוד על עצמי, ובאמת, אני אומר, המכירה זה הדבר הכי חשוב. כן, המכירה. מרגישים אותך, שומעים אותך, ויודעים מה אתה רוצה לעשות. אבל אם באמת אתה חושב לעצמך כבן אדם כבעל ערך, ורוצה לעזור, ורוצה לתת, כי אתה שמעת על הבשורה הזאת לפני שמישהו אחר שמע על הבשורה הזאת, אז אתה בא ממקום אחר, ואתה נשמע אחרת, ואתה מתלהב בצורה אחרת. תשתדלו, אין מג'יק בזה, אבל תשתדלו להוציא את נושא המכירה, למרות שהוא חייב, מהראש שלך. ברגע שהוא לא יהיה, זה מצחיק איך המוח המוח הנשי עובד. תוציא אותו מהלקסיקון שלכם, תתנו ערך ותנסו לעזור, מי שימצא את העזרה הזה. בסדר, תראו, עכשיו נכנס לזה בצורה הזאת. אני נותן ערך, אני אדם שנותן ערך. מי שלא רוצה לקבל את הערך, לא יקבל את הערך, זה בסדר.
כמו כל דבר, כשמישהו נלהב יותר, אנחנו רואים את זה כשאנחנו מסתובבים ואנחנו נכנסים לחנויות בגדים, זה נראה לי דוגמה גדולה, כשהמוכר ממש נלהב וקופץ עלינו, זה לא ללכת אחורה. זאת אומרת, לא צריך להיות נלהבים מדי למכירה, כמו שלא אומר, לעשות את המסביב ולהגיע למכירה ככה מהצד. אז באגים נפוצים בהערכה עצמית, מה לעשות? אבל המוח האנושי בדרך כלל אוהב לקחת אותו במקומות בהם לא הצלחנו ולהדגיש אותם, ככה זה עובד. זאת בעוד שלכולנו, יש הרבה דברים להתגאות בהם, אז מה לעשות? פשוט לדעת ולעשות את זה. כי, לא יודע, שאני חושב נגיד על, לא כולם יראו את הדוגמה הזאת, אבל על אהוד ברק, כן? מה יש שם עולה לכם את הראש? פלולה. הפלולה שלו. עכשיו, יש עליו סיפורים, יש עליו... הוא הוריד אותה. הוריד, בסדר. זה דוקטור, אז יש עליו, חלק אוהבים אותו, חלק לא, זה לא משנה, אבל יש עליו, הוא בעולם מסודע שיש עליו צל"שים ואלף ואחד דברים, אבל המוח האנושי... אבל הנקודה הכי בולטת זאת הנקודה. זה למה? ככה, זה המוח האנושי שלנו, ככה הוא פועל, אנחנו צריכים להכיר בזה, ולדעת שלמרות שהוא פועל ככה, אנחנו מודעים אליו, ואנחנו יכולים לפעול בצורה אחרת, כי אנחנו מודעים אליו, כשאנחנו יודעים שזה התפקיד שלו, אבל זה לא האמת לאמיתה. זה לא באמת האמת, אוקיי? למרות שהוא רוצה לקחת אותנו לכיוון הזה, אנחנו מודעים לזה, ומפה יכולים לפעול בצורה אחרת. המודעות זה הפתרון. אתה שואל אותי מה הפתרון? אני אומר לך, המודעות לזה שככה זה עובד, אבל זה לא האמת, זה הפתרון. אגב, בנקודה הזאת, שמוצע לעשות משהו מאוד חזק לבנייה עצמית. כמו שאמרנו, אנחנו למעשה אוהבים מאוד להדגיש את איפה שנתקענו. לפני שהולכים לישון, עושים איזשהו שחזור של היום. ופתאום אתם מגדלים שעשיתם המון דברים. תדיר? עשיתם המון דברים. טיפ קטן, אבל גדול, לשיפור הערכה העצמית. שבו עם עצמכם בחצי שעה וכתבו על דעת את כל ההישגים שהגעתם אליהם עד היום. אוקיי? תלו את הדעת מעל שולחן העבודה שלכם וקבלו אנרגיות מתחדשות כל יום. אוקיי? לא יודע, נשמע אולי רוחניקי או כל דבר אחר, אבל אני אומר לכם, אין מה זאת, כמו שאנחנו חושבים על הפלולה, כשאנחנו חושבים על עצמנו, אנחנו חושבים על כל הדברים שלא הצלחנו. הדברים שהצלחנו, והצלחנו הרבה, אני בטוח שעוד אחד ואחד מכם הצליח בדברים מאוד מדהימים בחייו, אבל הוא שם את זה במקום מאוד מאוד קטן. כאילו, הוא לא חושב, ואז כאילו כל הערכה העצמית שלו נפגעת, והוא מוציא את זה לפועל בכל מיני פעולות כאלה ואחרות שהוא מדבר עם אנשים, שהתת מודע הזה, המחשבה הזאת יוצאת באיזושהי צורה יוצאת. אפשר מאוד להגביל את זה, שיש לנו, למי שיש פה ילדים יודע את זה, שיש לנו ילד קטן, כל דבר קטן שהוא עושה, איזה מדהים אתה, איזה מדהים, נכון? איזה חיוך, איזה זה. עכשיו, כשהם ילדים, ולמה אנחנו עושים את זה? אנחנו מאוד אוהבים אותם, אנחנו רוצים לטפח אותם, אנחנו רוצים שיגדלו ויהיו מדהימים. אבל כשזה נוגע אלינו, כל נפילה הכי קטנה. איזה טמבלה, עשית, הרסת, אז אני אומר, הרבה פעמים זה לעשות את הסוויץ' הזה ולהגיד, אוקיי, אני הולך להתייחס אליי כמו שאני מתייחס אל הילד שלי, ולראות את עצמי באותו אור חיובי, כי אני אוהב את עצמי באותה מידה. דוגמה מדהימה לפעמים. עוד שנייה, אני מוחא לך כפיים. כן, אני אהבתי. זהו, אז העולם הוא מראה למחשבותיך, שלך על עצמך, מה שאתה חושב על עצמך, ככה כולם חושבים עליך. פשוט. למה זה כן? כל מה שאני צריך לשנות את עצמי. אני לא צריך שהוא, תגיד לי, אני משנות אותו כדי שיחשוב עליי משהו. אני יכול לשנות את עצמי. הכל באחריותי. מודעות. תודעת השפע. מודעות לכך שלא כולם יקבלו את הבשורה שלך, אבל יש מספיק אנשים אחרים בעולם שכן. אוקיי? זה בסדר. לא כולם נולדו בצורת מחשבה שאנחנו רוצים שיהיה להם. תודעת האנרגיות מודעות לכך שבתוך תהליך ההצלחה שלנו, מדי פעם ייפלו לנו האנרגיות שלנו, וחשוב לדעת לקבל את זה בשלווה. תראים את הקטע הזה שאנחנו מלכים את עצמנו. כשאנחנו אומרים לעצמנו, זה לא עובד, זה לא הולך, זה לא מה שחשבתי, זה לא זה. כן, זה צריך לקרות, זה קורה גם לי, זה קורה לכולם, אבל אם תוכלו להבין שזה חלק מהתהליך ולקבל אותו בשלווה, מפה יהיה לכם הרבה יותר קל להמשיך הלאה, אוקיי?
תודעת הפחד מהכישלון, מודעות לכך שבתוך תהליך ההצלחה, ישנם הרבה כישלונות, נגענו את זה גם בעברית. תודעת הדבקות במטרה, אני קורא לזה חוסן, מודעות לכך שרוב בני האדם שהצליחו בגדול, לפני שהצליחו, נכשלו, אך ידעו להמשיך קדימה. מה דומה בין אלה שהצליחו לבין אלה שנכשלו? כמה עוד פעם אחת. מה דומה? לא. תקשיבו לשאלה. מה דומה בין אלה שהצליחו לבין אלה שנכשלו? כישלון. שניהם נכשלו. אוקיי? שניהם נכשלו. זו תובנה מאוד גדולה, לטעמי. כי יש לנו בראש איזושהי מחשבה שמי שהצליח, הוא פשוט הצליח. וזה לא ככה. מי שהצליח, ברוב המקרים, נכשל. תמיד. לא תמיד. יש כמה יחידי סגולה שהצליחו, לא יודע, נפל עליהם מזל והכל עבד להם כמו צריך. קשה לי תמיד, אבל הרוב המוחלט, אני יכול להגיד בצורה יותר אמינה לגבי עצמי, שהיה להם הרבה כישלונות. תודעת הדיקות של המוח האנושי, דיברנו על זה בקטע של אנחנו על עצמנו, מהדוגמה של אדם, אנחנו תמיד על עצמנו חושבים דברים שליליים. טונציה, אז תדר וגובה הקול שלנו מבטא את רמת